מה המצווה האחרונה בתורה? המצווה האחרונה היא לכתוב ספר תורה. וכתבו לכם את השירה הזאת. אז הרבי אומר באמת שיש פוסקים שמביאים, שיש איך אנחנו יכולים לקיים, הרי לא כל אחד כותב לו ספר תורה. אז אפילו אם משתתפים בכתיבה של ספר תורה, קונים אות אחת, יש אומרים שבזה אתה יוצא ידי חובה של להשתתף ולקיים את המצווה הזאת. וראוי גם כן שלכל אחד ולכל, הרבי עשה כמה וכמה ספרים לילדי ישראל, שכל ילד יהיה לו אות בספר תורה, כל מי שנולד שיהיה לו חלק. עכשיו, מאיפה בא הרעיון הזה שכל אחד צריך חלק בתורה? כי התורה יש בה 600 אלף אותיות. והמילה ישראל זה נוטריקון, יש 60 ריבו אותיות בתורה. כנגד ה-600 גברים שיצאו ממצרים, שהם ה-600 שורשים של כל נשמות ישראל, גם לעתיד לבוא, וכל הענפים שמסתעפים הם אותם 600 שורשים של נשמות. אז עכשיו הנשמות הללו, כל אחד מהם צריך להיות לא מקור בתורה. עכשיו, נעיין בשתי הלכות שהרבי מביא ולומד מהם דברים מאוד מאוד יפים. ספר תורה שחסר בו אות אחת, מה דינו? פסול. אבל יש בו הרבה אותיות אחרות. מה זה אומר? שכולם חשובים. כל יהודי יש לו את הנקודה שלו, שבלעדי הנקודה שלו אי אפשר לקרוא בספר. כל הספר נהיה פסול. מצד שני הרבי אומר, יש עוד הלכה מעניינת, כל אות חייבת להיות מוקפת בגביל. גביל זה האור. זאת אומרת, אם אות אחת נוגעת בחברתה, אז צריך לתקן. אז מה העניין בזה? שכל אחד יש לו את הייחודיות. בדיוק. יש לו את הייחודיות שלו, ובתוך כל הכללות שכולם ביחד, שאפילו אם חסרה אות אחת פסור, בתוך כל הכלל הזה, יש מקום לפרט. יש מקום לכולם, גם להיות בתוך הכלל וגם לפתח את האינדיבידואל שלהם בתוך כולם. לא ללכת לאיבוד מה שנקרא. כל אות חייבת להיות מוקפת בגביל, כל אות חייבת את הייחודיות שלה, אבל חייבים את כל האותיות, חייבים גם כן את הכלל, לא רק את הפרט, כי אם חסר פריט מהכלל, אז כל הספר נפסל. הרב שמואל לויטין, היה מגייס כסף, וכשבאים לגייס כסף, אז דבר ראשון רוצים לזרוע קדושה באיש שממנו מגייסים, ודבר שני, כתוצאה, לזכות ממנו גם קצת לשפע, לזכות שקצת תזרוק איזה משהו. טוב, אז הוא הגיע לאחד שהיה צאצא של אדמו"ר הזקן. זאת אומרת שיש משפחה ועושים כינוס של כל צאצאי אדמו"ר הזקן כל שנה, יש הרבה מאוד אנשים שהם צאצאים. איך? כן. אז למעשה עושים שם את הכינוס, אבל הוא הלך, איך אומרים, נפל רחוק מהעץ. התגלגל והחיים הוביל אותו, והוא בכלל אדם לא דתי, הצאצא הזה היה. אבל הרב שמואל לויטין החליט להגיע אליו לגייס כסף לישיבה. ומה הוא אמר לו? הוא אמר לו... שהוא כבר היה רחוק? לא פרסמו את שמו. לא פרסמו את שמו? לא. רק את הרב שמגייס את הכסף והגיע אליו. טוב, אז הוא הגיע אליו, והוא אומר לו ככה, הוא ראה שהוא קצת קשה לו בנתינה, אז הוא אמר לו ככה, תראה, אתה, יש לך אות בספר התורה, אתה חלק מכלל ישראל, אבל מה יכול להיות שהאות שלך קצת נמחקה, דעתה, וצריך לחדש אותה פשוט, כדי להחזיר אותך לתלם. כשהוא הגיע אחרי זה לרבי הרייט, והוא אמר לו מה שהוא אמר לגביר הזה. אז הרבי הרייט לא היה מרוצה מזה, ככה הוא מספר. למה? כי הרבי הרייט אמר לו שהאות של יהודי היא בלתי נמחקת. לא ניתן למחוק אותה. זה כמו אותיות החקיקה, אותיות שחקוקות בתוך הסלע. כן? אי אפשר למחוק אותם, אי אפשר לאבד את המהות שלהם. המהות של יהודי לעולם אינה נאבדת. ככה הרב רייץ אמר לו על העניין הזה.